לא כל יום רואים בישראל תערוכות אמנות שמוצגות בחומוסייה, מסגד, מוסך או משרד עורכי דין. הביאנלה הים תיכונית שואפת להוציא את האמנות מגבולות המוזיאון ומציגה בגליל עבודות של אמנים מישראל, פלסטין, רחבי המזרח התיכון ואירופה. הביאנלה זו תערוכה שמתקיימת אחת לשנתיים. בשנים הקודמות היא התקיימה בסכנין בעיקר. והשנה, לשמחתנו, הם בחרו שגם במשגב יהיו מוצגים. זה לא מוזיאון. כשאתה בא למוזיאון, אתה כבר מתכוון ללכת לראות את התערוכה ולהבין מה קורה פה. אתה נכנס לתוך החיים עצמם. מצד אחד, היישובים היהודיים, מצד שני, הערים והיישובים הערבים מסביב. ואתה עובר בכל המגוון הזה, יהודים, נוצרים, מוסלמים, וזה למעשה החיים. עוצרי התערוכה, ויטל ברשאי ובלו סימיון פיינארו, פיזרו את עבודות האמנות בין מבנים ובתי עסק שונים ברחבי סכנין, ערבה, דיר חנה ובמועצה האזורית משגב. في زباين بيجوا كثير بيجوا بساط لهون بيطلعوا بيشوفوا من بحر الميت من إيلات عند تفون بيجوا مع الناظر بيطلعوا بيصوروا ايش الصور صور منيحة. דיברתי עם חלק מהאומנים שתרמו את היצירות שלהם לכאן, מה מביא אותם? כי בכל אופן, אתה צודק, החשיפה בתל אביב, בירושלים, במרכז המדינה, הרבה יותר גדולה מאשר פה. אומרים, אנחנו לא אומנות סטרילית, שאתה שם אותה ומנתק אותה מהקונטקסט. לא, זה חלק מהחיים. כשאתה רואה כאן סרטים על פליטים, אז זה מדבר לאנשים. האומנים אומרים, זה חלק מהחיים כאן, אני רוצה שזה יהיה בתוך החיים. בעוד שהרעיון להביא את האומנות לרחוב בהחלט מרענן, לא כולם מרוצים. חמוד סעיד אחמד, בעל מוסך פחחות וסכנין, הסכים לבקשת עוצרי התערוכה להציג תמונות נגד האלימות והמלחמה בסוריה. אך התמונות שציפה להן הוחלפו בתמונות אחרות, והוא נותר מתוסכל. לא ידעתי על מה מדברים. אמר לי ככה וככה, זה תמונות כאילו מלחמה בסוריה, לא סוריה. נגד האלימות. אמרת לו, תשים. אחרי זה אני לא רואה ולא אלימות ולא בטיח. מה אתה רואה? לא רואה, מה כלום, מה? היה תמונות לבחור מנחף. היו תמונות יפות. לקח את זה. הוא חשב, זה במקום סגור, כאילו ממוזג, יש תאורה על זה. לא חשב במוסכים. הוא אומר זה, يعني, בשבילו זה לא כבוד. נראה שעוצרי התערוכה לא ניהלו דיאלוג מעמיק עם בעלי העסקים ועובדיהם על תוכן היצירות שיופיעו אצלם. ואולי הגשמת החזון של הבאת האומנות אל החיים ואל הרחוב דורשת קצת יותר מעורבות והזדהות של תושבי המקום עצמם. אבל עד שזה יקרה, שווה לבוא ולהתרשם.